ראיתי איזה כף רגל, אלוהים. רואים? רואים. הכל לבן. תראי אותי, לאט לאט. תראי אותי רגע אחד. נסענו לראות שלג ולא התאכזבנו. שמעת? לא התאכזבנו. כן, לא התאכזבנו ולא קר בכלל. כל הבגדים שהבאתי בבגז' נשארו בבגז'. בכלל לא קר. ההפך, מאוד מאוד נעים, נורא כיף. 8 מעלות, 9 מעלות, משהו כזה, 8-7. כן. וואו, ושם זה 50 גוונים של אפור. ממש כך. רואים איזה נוף? זה הסתיים. מדהים, אה? איזה אביב מצוין פה, פשוט אביב מצוין. באנו בזמן. תראי אותי רגע. תראי שנייה אחת, לא? צרי, לא מהר. באנו בזמן וראינו את מה שרצינו לראות.